טוב לכולכם. תמיד עושים את זה לשמאל, אה? המרכז, המרכז, יש לנו פה סקופ. לאור ההחלטה. אני מוכנה לקחת את המאמץ בתוך הליכוד, להעביר עמדה רשמית של הליכוד. לגמרי, אני הובלתי, לגמרי. בתור שר שיכון הייתי השר הראשון שקבע שלזוגות להט"בים ניתן לתת דיור ציבורי. כשזה מגיע לכנסת זה כמו קיר ברזל. יש משמעת קואליציונית למשל בממשלה הזאת, וההצעות פשוט נתקלות בחומה של התנגדות לפעמים בלתי רציונלית. ציפי לבני בעצמה, כשהיא הייתה חברת כנסת ויושבת ראש האופוזיציה, היא תמכה בהרבה מאוד הצעות והביאה הרבה מאוד הצעות לשולחן. למה? בואו נדבר על זה, בואו נפרוט על זה, למה היא התנגדה? יצאה החוצה מהעולם כדי לא... אני יודעת שהיא הציעה זאת הממשלה הטובה ביותר לקהילת הלהט"ב שכיהנה אי פעם. התקציבים שהועברו לקהילה לאורך כל 4 שנות קיום הממשלה הזאת מעולם לא עברו בשום מקום. אמרנו כבר פייגלין, בואו נגיד כולנו עכשיו 10 פעמים ברצוף. פייגלין. את אחראית בכנסת להביא את חברי הכנסת של העבודה להצבעות? כיוון שהם לא היו שם. לא רק שאני אחראית, אני אחראית על עוד משהו. אני אחראית על עוד משהו, איפה שאני לא אהיה. זכויות אדם לא יכולות להיעצר במתחם של התחנה המרכזית החדשה. זכויות אדם לא יכולות להיעצר בקו הירוק. זכויות אדם זה דבר אוניברסלי, גם אם האנשים האלה יותר חברים שלי או פחות חברים שלי, אני צריך להתייצב להגן על זכויות האדם שלהם. ובין זה שיושב מספר 2 בישראל ביתנו וחבר בליכוד ביתנו, יאיר שמיר, ואומר בצורה מאוד מאוד אדישה, אני נגד נישואים חד-מיניים. למה? לא נראה לי. אני יכול להגיד לכם שכסטרייט תל אביבי, אני מאוד אוהב שיש הרבה מאוד הומואים בתל אביב, זה מקטין לי את התחרות. עכשיו, אני רואה את המאבק הזה למען זכויות הקהילה הלהט"בית כממש מאבק על הזכות לאהבה, על הזכות הכי בסיסית של אנשים לאהוב ולהיות נאהבים בחזרה. היא בעצם הגישה הזאת שאתה בא ואתה צריך לרצות את החרדים ולהתיישר לפי הדרישות שלהם. תדע לך, וזה ניסיון שאני לוקח מהכנסת הזאת, שבהרבה מאוד דברים שבעיני החרדים היו קשים וחמורים, אם הייתה עמידה נחרצת, כשהייתה, הם זזו צעד אחורה.